אתה נמצא בעבודה, אני צריך לעשות חשבון למישהו? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. מה אתה צוחק? מה אתה מברך? תגיד לי שאבא שלך, סלח לי, כן? שאבא שלך ימות, אתה תברך? למה אתה מדבר ככה? סלח לי, שאבא שלך ימות, אתה תברך? בטח, אחי, אני מת על זה. שימו לב בהלוויות, בהזכרות. יש כאלה, כל השנה הוא לא מברך, בא להיראה או בא להימצא. כשהוא מגיע להזכרה, הוא רוצה להראות לכולם שהוא ידען. ברוך אתה, בורא פרי העץ! קלטו שאני יודע. ברוך אתה, בורא פרי האדמה! הוא יודע בזונות! אתה בא לעזור? לא תעזור לי, אני יודע לבד. תנא דבי אליהו. תנא דבי אליהו. למה אתה לא מברך כל השנה? כי אף אחד לא מת. צריך להרוג אנשים שישתברך, תגיד לי. מה נזכר איתך, תגיד לי? אנשים צריכים למות בשביל שתברך שהכל יהיה בדברו, בורא פרי העץ? שמע, אח שלי, אם תמות מחר, אני אברך העץ, בעזרת השם. תגיד לי, מה, נראה לך העץ? מה אתה מברך עליי, העץ? מה אתה מברך? תברך כל יום! לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם, אנחנו... אם אדם היה עוצר לחשוב והיה מסתכל עצמו במראה, היה בוכה מצחוק. אני אומר, בוא נה, אני מטומטם ברמות של דברים כאלה. סלחו לי על הביטוי, מטומטם ברמות של דברים כאלה. אני חי בפרדוקס מטורף. פתאום הקדוש ברוך הוא כן נמצא, פתאום הוא לא נמצא, פתאום אני כן מתפלל, פתאום אני לא מתפלל, פתאום כיפור אז הוא מתפלל, פתאום לא כיפור אז הוא כבר לא מתפלל, מישהו מת, הוא מניח תפילין, הוא לא מת, אז שם את התפילין בארון. תגיד לי, מה נסגר איתך? מה נסגר איתך, בן אדם? הכל בסדר אצלך? הולך. מה יגבה ליבו בדרכי השם? אני צריך להתפלל, אני מתפלל, אני צריך לברך, אני מברך. ואני לא עושה חשבון לאף אחד. הוא צריך לעשות לי חשבון. אם מישהו היה צריך פה להתבייש, זה אתה. כי מי ששינה כל המשנה על ידו על התחתונה, מי שינה? אתה שינית מדרכי אבותיך, לא אני. אני נשארתי אמיתי, נאמן. אתה שינית. אתה שינית שאתה תתבייש. אתה התחלת ללכת כמו גוי. אני צריך לתת הסבר? למה אתה מברך? למה אתה לא מברך? אל תפחד! יש כאלה מתגוננים. לא, אתה יודע, בזמן האחרון, לא יודע, נראה, אני מנסה, אולי אני אתחזק. מה אתה, טמבל? יש כאלה מתנצלים, יד הדודים שלהם, מתנצל. מה, אתה מתפלל? לא, סתם, בקטנה. תגיד, מה, אתה מפגר? בטח שאני מתפלל. למה, אני גוי? למה, אני גוי, יגיד לך, הדוד? זה אתה אמרת. אני לא אמרתי. אבל ההלכה אומרת, צריך להתפלל. למה אתה לא עושה מה שכתוב בהלכה? מה זה יהודי? יהודי שכתוב בתעודת זהות יהודי? מה זה יהודי? מה זה יהודי? ספר לי אתה! אני רוצה להבין!